שלום, שמי דבורה סופר, אני אלמנה. נשארתי עכשיו עם שישה ילדים, אישה יתומים בבית. הבן שלי התארס, בן שעבר במשך חיים כמה טיפולים רפואיים, וברוך השם הכל הצליח. עכשיו זכינו שהוא התארס עם בחורה מאוד טובה. כדי לחתן אותו בכבוד, צריכים את העזרה שלכם. חוץ מהצעות היומיומיות, שזה אני משתדלת לעבוד ולפרנס את עצמי, אבל זה לא מספיק. ואת עכשיו בערב חג יש הרבה הוצאות. אני מברכת את כל אחד ואחד שישתתף בשמחה שלנו ושהקדוש יזכה אותו, שיהיה לו שנה טובה שאף פעם לא ידע מצער, רק שמחות ולב שמח. שנה טובה, תהיה לך חתימה טובה. תודה רבה.